חייב להשתתף בגאולה. אי אפשר להביא גאולה אם כל עם ישראל לא משתתף בה בחלק הקטן שלו. כל אחד יכול לקחת חלק בגאולה, כל אחד לפי יכולתו, ומי שיקח חלק בגאולה יראה ברכה. מי שנותן צדקה לצדיק אמיתי מתברך מיד. אנשים תרמו לספרים, אנשים קנו קמאות, כל מי שנתן כסף לסבא רב ישראל יתברך מיד. אנשים נתרפו מסרטן, אנשים עקרות ילדו, קיבלו פרנסה, קיבלו ברכות. וכל הגאולה תלויה בדבר אחד. רבנו אומר, ביאת משיח תלוי בקרבה לצדיקים. עם ישראל צריך לגלות את הסבא רבי ישראל דובו דסטר, שהוא הממונה מטעם רבי נחמן על הדור הזה, והוא אחראי לקרב את כל נשמות ישראל לרבי נחמן, ועל ידו תהיה הגאולה כפי שהובטח לו בפתק המופלא שרבי נחמן שלח אליו. וכתוב שם, ועליך אמרתי האש שלי תוקד עד ביאת משיח, נחמן מיומן, ומשתמע מהפתק הזה שדרכו תבוא הגאולה, ועם ישראל צריך להתקרב אליו. איך להתקרב אליו? לתת צדקה להדפסת הספרים של רבי נחמן וללמוד אותם ולקיים אותם, ובזה תלויה כל גאולת עם ישראל. ויש לנו את כל המפאר, יש לנו קמאה, יש לנו ספרים, ואנחנו מוכנים להגיע לכל בית ובית, וכל מי שיקח חלק בזה החיים שלו ישתנו, המזל שלו ישתנה, כל מה שעובר עליו יתהפך, וכל אחד יראה את הברכה וירגיש אותה מבפנים, כי זה דבר אמיתי. התאוות. כל עוד הבן אדם הוא בתוך התאוות, אף פעם לא יהיה לו שקט. תיתן לו את כל הכסף, תיתן לו את הכל, כל מה שכל העולם הזה תיתן לו, לא יהיה לו שקט. לא יהיה שקט. אבל אם בן אדם הוא נקי, הוא מאמין באמונה שלמה בכל מה שקורה איתו, הכל משמיים, הכל לטובה, הוא משתדל לעשות את רצון השם, אז הבן אדם הוא יכול להיות שמח ורגוע וטוב. טוב לו. ועל ידי הספרים, על ידי רבי נחמן, בספרים האלה הוא נתן לנו את המתכון ואת הכוח איך לצאת מהתאוות. שבאדם כל הזמן רודף אחרי מה שאין לו. אף פעם הוא לא שמח בחלקו. ובספרים האלה יש את התרופה הזאת. כמו שסבא אמר, שרבי נחמן השאיר לנו בספרים האלה את כל העצות, כל הרפואות, כל התיקונים. הכל יש בתוך הספרים האלה. רבי נחמן זה לא רק שהוא אומר משהו לעשות, הוא גם נותן את הכוח וגם הוא מתקן. כמו שהוא אמר, אין ייאוש בעולם כלל, אני תמיד אומר, כל אחד יכול להגיד אין ייאוש בעולם כלל, אבל מי באמת יכול לעזור לך לצאת מהייאוש? מי הוא נותן לך את העצות איך לצאת מהייאוש? מי נותן לך את הכוח לצאת מהייאוש ולא להיכנס אליו בכלל? לצדיק האמת. הוא לא רק אומר אין ייאוש בעולם כלל, הוא גם עומד מאחורי הדיבור הזה, הוא נותן לך את הכוח, את העצות, את הדרכים. הבאתי את שמעון בחיפה לסבא. אז הוא אמר לי, מה אני אקנה לו? אמרתי, תנו מה שאתה רוצה, קנה לו פרחים. הוא בא לסבא לבית אבות, שלום עליכם סבא, מי אתה? אני מכיר אותך? לא סבא, אנחנו פעם ראשונה נפגשים. אני שמעון בחיפה. כן, אתה יודע מרבנו קצת? מהספרים? אומר, כן, אני לומד את הספרים של רב נחמן. סבא, הבאתי לך מתנה. מה הבאת לי? נתן לו את הפרחים. הוא לקח את הפרחים וזרק אותם ככה. שמעון היה בהלם. סבא אמר לו, פרחים מתים. תיתן על הדפסת ספרים, אתה יודע איזה ערך יש לזה. מי שנותן להדפסת ספרים, צדקה.
צדקתו עומדת לעד. הצדיק הולך איתו בלב ונפש, דורי דורות, לבנים, לבנים. עוסקים בתורה, במצוות, בירת שמיים, זכות הצדקה הזו, זכות הרבים. עומדת לו ולדורות, לדורות דורותיו. כל פרוטה שנותנים על התפסה סבא היה אומר, זה התיקון הכי גדול שיש לאדם. אמר לי, מוכרחים, אני משכת אותך בתפילות, מוכרחים לרחם על, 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 על עם ישראל, להכניס ספרים בכל בית ובית. אנחנו נתחיל עם הננח, וכל המדינה יקבלו את זה. יבואו לנו נשמות כאלה שהם יפיצו, ויהיה לנו מכוניות, בכל הארץ. כל דיבור שהוא זרק, היום זה קיים. הוא אומר, צריך להיזהר, כל פרוטה שיש לאדם, לא לזרוק על סתם. כל פרוטה שבן אדם יכול לזכות בזה, שייתן על זה. כל פרוטה, להעריך את זה, שייתן על הדפסת ספרים. אין, זה התיקון הכי גדול שיש בעולם.